שנת 2011 הסתיימה, ורובנו גילינו שהפסדנו כספים בקרנות הפנסיה שלנו. האם אי אפשר לחסוך לעת זקנה בלי להמר בבורסה? אולי אנחנו יכולים ללמוד משהו ממערכת הפנסיה לפני 2000 שנה. זה נשמע מאוד אנכרוניסטי. מערכת פנסיה היא דבר מודרני. אבל בכל זאת בואו נזכר בסיפור על חוני המעגל. חוני המעגל ראה איש נוטע עץ חרובים. ושאל אותו מדוע הוא נוטע את העץ שיניב רק בעוד 70 שנה. ענה לו הנוטע תשובה מאוד מאוד יפה. הוא אמר לו, אני מצאתי את העולם בחרובים, כפי שנטו אבותיי לי, כך אתה אני לבני. וזאת בעצם יכולה להיות המערכת המוסרית ערכית, על פי האפשר לבסס כל מערכת פנסיה. הדור המבוגר משקיע בעולם עבור הדור הצעיר, והדור הצעיר מחלקל את הדור המבוגר לעת זקנה. אם אנחנו מסתכלים על מערכת הפנסיה עם קום המדינה, היא בעצם פעלה על העיקרון הזה. כספי חסכונות הפנסיה הופנו לבניית התשתיות, והתשתיות הללו עזרו לכלכלה לצמוח בצורה מאוד מהירה וגם הקטינו את רמת אי השוויון במשק. אבל אומרים לנו, המערכת היפה הזאת לא יכולה לפעול עוד כי תוחלת החיים עולה, יש הרבה מאוד אנשים זקנים, והדור הצעיר לא יוכל לכלכל את הדור המבוגר. במקום זאת, יפנו את כספי הפנסיות שלנו לשוק ההון. הרעיון הוא שבשוק ההון אפשר להשקיע בצורה שתניב תשואה מאוד גבוהה, ובצורה כזאת, קרנות הפנסיה שלנו יוכלו לכלכל אותנו לעת זקנה. האם עכשיו אנחנו יכולים לישון בשקט? יש הבדל מהותי בין מערכת הפנסיה של לפני 2000 שנה למערכת הפנסיה של היום. מערכת הפנסיה של לפני 2000 שנה השקיעה בדברים המניבים פירות, חרובים. מה מניבה מערכת הפנסיה שלנו כיום? מערכת הפנסיה שלנו מניבה כסף שבקורו בשוק ההון העולמי. אנחנו צריכים להבין מה קרה בשנים האחרונות. הכלכלה הפיננסית אמורה לתמוך ולדרבן את הכלכלה היצרנית, וכך להניף פירות. אבל בשנים האחרונות התהפכו היוצרות. הכלכלה הפיננסית מתחרה בכלכלה היצרנית. הרבה יותר משתלם להשקיע בספקולציות פיננסיות, מאשר להשקיע בפעילות יצרנית. ולכן הרבה מאוד עסקים יצרניים לא מצליחים לקבל את האשראי הנחוץ. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על השוק ההון העולמי, אנחנו צריכים להבין שהכסף בתוכו הוא כסף שמבוסס על חוב. הוא כסף עתידי, כסף שאמור להיות מיוצר על ידי הפעילות העתידית שתחזיר את האשראי. עכשיו, אם מייצרים הרבה מאוד אשראי ולא מייצרים פעילות כלכלית שתחזיר אותו, אז מאיפה יבוא הכסף הזה? אם אנחנו מסתכלים על מה קרה במשבר של 2008, ראינו שהרבה מאוד ערך יכול להימחק בבת אחת. כיום החובות של הבנקים של 2008 הפכו להיות חובות של מדינות. כדי להחזיר את החובות האלה, המדינות יצטרכו לייצר הרבה מאוד פעילות כלכלית. אבל אם הפעילות הכלכלית הזאת לא תופנה לדברים יצרניים, מאיפה ייווצר הכסף שמסתובב בשוק הפיננסי? הכסף שאמור לכלכל את הפנסיות שלנו. יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה. כיום המערכת הזאת בנויה ממש כתוכנית פונזי. פירמידה שמי שנכנס אליה מרוויח בתחילה, אבל רוב האנשים מפסידים. ולכן אנחנו צריכים מאוד להיזהר מלהשקיע את כספי הפנסיה שלנו בתוך המערכת הזאת. ניקח לדוגמה שלושה חברים. שלושת החברים עובדים במשהו נגיד בהייטק, מרוויחים משכורות טובות, ולאורך השנים הם הרוויחו משכורות בגובה מאוד דומה. ושלושתם, כל אחד מהם יפריש כשישית מהכנסתו לפנסיה. כשהם הגיעו לגיל פנסיה, הם מגלים שלרותי למשל יש קצבה של 10,000 שקל לחודש, לרמי יש קצבה של 7,000 שקל לחודש, וליוסי יש קצבה של 5,000 שקל לחודש. נכון, כל אחד מהם בחר קרן פנסיה אחרת, וקרן פנסיה אחת הצליחה יותר, וקרן פנסיה אחרת הצליחה פחות. האם זאת באמת המערכת שאנחנו רוצים, שבה לא תהיה בעצם התאמה בין מה שבני אדם הפרישו לבין הקצבה שהם יקבלו אחר כך? האם מוצדק להעניש אדם על זה שהוא עשה בחירה לא מושכלת? האם כל אחד צריך להיות מומחה לפיננסים כדי לנהל את כספי הפנסיה שלו? והאם יש לנו באמת דרך לדעת איזה קרן פנסיה תצליח יותר או פחות? האם ההבדל בין קרנות הפנסיה הוא הבדל של מזל, או באמת הבדל של השקעה יותר מושכלת? אפשר בהחלט להתווכח על הנושא הזה. אבל גם אם מדובר על בחירה יותר מושכלת, עדיין השאלה אם זאת המערכת שאנחנו באמת חושבים שהיינו רוצים לבחור בה. ויש גם תסריט אחר, ששלושת האנשים יגלו שכשהם מגיעים לגיל הפנסיה, משבר כלכלי, נוסח המשבר שהיה ב-2008, רק חריף עוד יותר,
הקטין מאוד מאוד ובעצם הרס את הפנסיות שלהם כמעט לחלוטין. גם זה, האם זה תסריט ריאלי? האם יכול לקרות דבר כזה? במקום להמר את כספי הפנסיה שלנו בעולם הווירטואלי של ההון הפיננסי, אפשר להשקיע את כספי הפנסיה שלנו בעולם האמיתי, בדיוק כמו לנטוח חרובים. כספי הפנסיה שלנו יכולים לשמש ליצור את התשתיות של העולם שהילדים שלנו צריכים. אפשר להשקיע את כספי הפנסיה שלנו בתשתיות של חינוך, של בריאות, של תרבות, של תחבורה, של אנרגיה. כספי הפנסיה האלה הם אלה שיאפשרו לילדים שלנו ליצור את הכלכלה הפורחת שהיא כל כך הכרחית בשביל להתמודד עם התנאים שהם יצטרכו, כי בעולם שהם להם האקלים ישתולל, משאבי הטבע מתקלים, הנפט אוזל, הם צריכים, יעמדו בפניהם אתגרים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו צריכים לייצר עבורם את התשתית שהם יוכלו להתמודד עם כך. אם נבנה להם את התשתיות הללו, הם יוכלו להתמודד עם הכל, והם גם יוכלו לכלכל את הקשישים שיחיו באותו דור. אין שום סיבה בעולם שחמישית מהקשישים יחיו מתחת לקו העוני כמו שהמצב כיום. כל עובד יחויב, כמו היום, לפנסיה חובה, ויפנה אחוז מסוים מההכנסה שלו לפנסיה. אבל הכסף הזה יושקע בקרנות יהודיות שיפעלו על המודל של עסק חברתי. והכסף הזה יושקע בתשתיות. הקרנות האלה בעצם התמחו בבניית תשתיות, והם יבנו את התשתיות האלה עבור גופים ציבוריים. גם היום זה קורה. גם היום גופים ציבוריים משלמים לגופים פרטיים כדי שיבנו עבורם תשתיות, ואחר כך אחרי תקופה מסוימת יעבירו את התשתית למדינה, למשל כביש 6. אנחנו מדברים פה על הבנייה של הדברים כאלה כעסק חברתי, שימקסם גם את היעילות עבור המגזר הציבורי, וגם את התשואה הפתוחה לפנסיות שלנו. הגופים הציבוריים ישלמו תשואה קבועה ומובטחת לקרנות הללו, והקרנות הללו יספקו את התשתיות בצורה הכי יעילה והכי טובה, כמו עסק. בצורה כזאת אנחנו משלבים את היתרונות של השוק הפרטי, יחד עם היתרונות של המגזר הציבורי, כדי ליצור כלכלה יציבה ויצירתית עבור, ואת כל התשתיות הנחוצות כדי לבנות את הכלכלה שתניב את הפירות שבאמת יכולים לכלכל אותנו, והדרושים כדי לספק שכר מחיה לכל התושבים במדינת ישראל.